אנחנו מתקדמים עם שתי וערב, שלום איציק כהן. אהלן ירון. בוא נדבר על כל מה שבין הסתה להצתה, והיה הרבה באמצע. כן, טוב, אז גל השריפות הגדול שפקד אותנו, אפשר לומר שמי שהעיר את הדיון הזה סביב העניין של יהודים וערבים והרג את הפוליטיקלי קורקט, הוא השר נפתלי בנט עם הציוץ הבא שנוכל לראות על המסך. בנט צייץ, רק מי שהארץ לא שייכת לו, מסוגל לשרוף אותה. אנחנו חלילה לא מאשימים את נפתלי בנט באיזה הסתה או משהו, רק נגיד שהציוץ הזה בעצם הוציא החוצה איזה מין דיון. עורר את השיח כמו שהוא יודע לעשות. כן, הוסיף למתח שגם ככה קיים בין יהודים וערבים, עוד מעט זה העניין של חוק המואזין. איימן עודה, ראש הרשימה, יצא ישר לכלי התקשורת, התראיין גם לכלי התקשורת הערבים. בואו נראה מה הוא אמר. אנחנו לא נחרק ותנה. الكرمل هو كرملنا هذا الشجر هو شجرنا نحن وانا ربما هذه فرصه ان اقول للبعض الذين يكتبون في مواقع التواصل الاجتماعي ان كفوا عن التشفي هذا الوطن وطننا כן, עכשיו תראה, איימן עודה הוא תושב חיפה, ואין ספק שהעניין הזה נוגע לליבו, והרבה פעמים אנחנו רואים חברי כנסת מהרשימה המשותפת מתראיינים לאל-ג'זירה, רעיונות מאוד מתלהמים. פה יש מסר רגוע שלא משתמע לשתי פנים. אגב, מסר שהיה דומה גם בעברית וגם בערבית, שזה לא קורה הרבה, כן. נכון, ואגב, הוא אמר בדיוק את אותם דברים בעברית, וגם שים לב למוטיב שלנו, העצים שלנו, האדמה שלנו, זה לא רק לאוזניים הישראליות. כן. אחרי שאיימן עודה התראיין, חברי כנסת נוספים גם הם סגרו חשבון בטוויטר, אחמד טיבי אומר, הלב נחמר, התקשרתי ליון היב, בתינו פתוחים למפונים, עצוב וכואב, בואו נשלב ידיים כדי להתגבר על האש, ובינתיים נחבא את אש ההסתה. אוקיי. ועוד ציוץ שלו, קבאי פלסטיני בחיפה, על כל המשתמע מכך, אתה יודע, הרשות שלך קבאיות כדי לעזור ולחבות את האש. כן, אז היה איזשהו ניסיון להראות את הפנים של הסולידריות, ככה להתרחק מהעניין של ההצתות וכדומה, ולהראות את שיתופי הפעולה, שגם על זה היו ביקורות שאולי לא מראים את כל הסיפור. אבל אתה יודע, ברשת כן היו ביטויים כאלה ואחרים של ההסתות. אז נכון, תראה, בוא לא ניכנס לעניין של הצתות מכוונות או לא, או אינטיפאדה. ניתן למי שצריך לעשות את העניין הזה, אבל אפשר לומר באמת שהרשימה המשותפת יצאה מגדרה כדי לגנות ולהתנער מכל העניין הזה. זה לא אנחנו, אנחנו לא קשורים לזה. הקבוצת וואטסאפ של הרשימה המשותפת התפוצצה מהודעות גינוי. כל חבר כנסת שנתבקש להתראיין ולדבר על העניין הזה, כולם יצאו לתקשורת. כולם יצאו לתקשורת, שאגב, זה לא תמיד קורה. התראיינו בכל מקום, הציעו עזרה בקליטת אנשים שביתם נשרף, כולל התנועה האסלאמית, אגב, שהציעה לקלוט יהודים שהבית שלהם נשרף, שזה משהו תקדימי. נכון. הכל כדי להוכיח שלא מדובר בהצתות מכוונות של צעירים ערבים, ואפשר לראות שבאמת הפעם לא הייתה הסתה מכוונת. אתה יודע, אנחנו זוכרים מאינטיפאדת הסכינים, וגם ראינו כאן בתוכנית כל מיני עניינים של הסתה וקריקטורות. הפעם זה פשוט לא היה. מה שכן הופיע בטוויטר, האשטג הבא, נוכל לראות אותו על המסך, ישראל נשרפת. עולה בלהבות, כן. עשינו בדיקה, כן, עשינו בדיקה ממש רצינית, ואתה בקושי רואה פלסטינים, או אזרחים ערבי ישראל שמשתתפים בחגיגה הזאת. יש פה הרבה אנשי דת, אתה יודע, עולמה כאלה מכובדים, מסוריה, ממרוקו, אבל אתה לא רואה פלסטינים, ואפשר לומר שבאמת הפעם לא הייתה הסתה מכוונת, לא פלסטינית ולא מצד ערבי ישראל, כדי לשפוך שמן על המדורה הזאת. ביקשנו מחבר שלנו ועמיתנו, פורת נסר, לסכם לנו איך נראו העניין הזה של השריפות, מעין של ערבי ישראלי, תושב הארץ. בוא נשמע מה יש לו להגיד. מריחים ריח של רקע לאומני, ישר מתחילים להאשים את החברה הערבית, והדבר הזה גורם לאנשים לצאת מגדרם. בעקבות הדבר הזה החלטתי לכתוב אותו מאמר שבו התרעמתי על ההתנהלות הזאת, במקום שבאמת ידאגו לחברה הערבית, ידאגו ליישובים הערבים שאכן רוצים לצמוח, אכן רוצים להתפתח, ישר מאשימים. תמיד יש חשוד, תמיד יש נאשם, תמיד יוגש כתב אישום על ידי הממשלה ועל ידי השרים. טוב, אז נסכם איציק שאולי עדיף להבליט את מה שמאחד, אבל גם לא צריך להתעלם ממה שמפריד, והיה גם את החלק הזה. איציק כהן, תודה רבה לך. תודה ירון.